אחת העדויות הדרמטיות ביותר לחורבן ירושלים התגלתה במבנה 100 בחניון גבעתי בירושלים. ניצן שלום, מחופרות האתר, תיקח אותנו אל הרגע שבו הקירות קרסו בלהבות של יותר מ-700 מעלות, ותסביר לנו איך שילוב של קרמיקה, פחמן 14 ושיטות חדשניות אחרות מאפשר לנו לשחזר יום גורלי אחד בשנת 586 לפני הספירה. הסתובבנו במבנה, באתר בכלל במבנה 100, ושמענו שבעצם המבנה הזה הוא תמונה של רגע אחד מאוד מאוד דרמטי בחורבן ירושלים, קשור לחורבן המקדש. איך אתם יודעים את זה? איך אתם יודעים להגיד שהמבנה הזה הוא מהתקופה הזאת, אולי אפילו במידה מסוימת מהיום הזה של החורבן? אז קודם כל, יש המון שיטות בארכיאולוגיה לדעת מה קרה במבנה ולאיזה תקופה הוא שייך ולאיזה שלב היסטורי הוא שייך. בראש ובראשונה זה ההקשר. בעצם אנחנו חופרים, אנחנו מוצאים ממצאים שונים, בעיקר המון כלי חרס שבורים, ומהם אנחנו יודעים לפי הצורה, לפי צבע, לפי השיטה שבה הכינו את כלי החרס, זה ממש תורה שלמה שלפיה יודעים להגיד באיזה תקופה זה קרה. וגם כאן בבניין 100 מצאנו על הרצפות של שלב החורבן, כלי חרס שהם ממש ספציפיים לשלב הזה של סוף תקופת הברזל של חורבן בית ראשון. מעבר לזה, יש לנו גם שיטות תיארוך יותר מתקדמות נקרא לזה, שיטות כמו פחמן 14, שבעצם מאפשרות לנו לתארך חומרים אורגניים שנמצאו בתוך המבנה, ובעצם לקבל עוד אישור לתיארוך הזה, לשלב הזה, ל-586, חורבן בית ראשון. פחמן 14 מביא אתכם לאיזו רזולוציה? של שנה, של חודש, של יום? פחמן 14 היום יכול להביא לרזולוציה של עשרות שנים לפה לכאן, זה מתחדד כל הזמן. זאת אומרת, כל הזמן נעשים מחקרים שמשפרים את הרזולוציה הזאת, אבל אין לנו עדיין אפשרות לתארך ליום ספציפי. מה שאנחנו כן יכולים לדעת לגבי יום ספציפי, זה בעצם כל מה שאנחנו רואים מההקשר של שכבת החורבן ואיך היא נוצרה. למשל, יש שיטה שנקראת ארכיאומגנטיזם, זו שיטה שבודקת את המגנטיות של חומרים שנשרפו, ושם ממש יכולים לראות שאירוע הקריסה הזה, שבו כל מיני חלקים של המבנה נשרפו, קרה ממש באותו זמן שהמבנה בער. זאת אומרת שכל האירוע הזה, השריפה, הקריסה, הכל קורה ביחד באותו יום, ולא איזשהו תהליך ממושך. זאת אומרת, זה ממש שייך לזמן של החורבן. אוקיי, יש עוד איזשהו משהו, עוד איזושהי שיטת תיארוך שלא דיברנו עליה? לא שיטת תיארוך, יש שיטות של אפיון של החומרים בעצם. אני יכולה פשוט... כן, תמשיכי. יש לנו גם שיטות שמאפשרות לנו ממש לשחזר את התהליך של החורבן עצמו, ולהבין למשל לאיזו עוצמה הגיעה השריפה במבנה. אנחנו יכולים לבדוק ממש את האדמה עצמה בשיטות כמו FTIR, שיטות שבעצם בודקות שינויים במינרלים של החומר, ומראות לנו ממש לאיזה טמפרטורה חומם המבנה. ככה אנחנו יודעים למשל שחדר אחד נשרף בעוצמה הרבה יותר גבוהה מחדרים אחרים. אז אתם יודעים להגיד איפה היה מוקד השריפה, מה שראינו? אנחנו יודעים להגיד איפה היה מוקד השריפה, איך היא התפתחה במבנה, ובעצם איפה היו נקודות הצתה. ולכן אנחנו יודעים שבניין 100 בעצם הוצת בכמה מוקדים, מה שהוביל לקריסה מאוד מהירה, ולאירוע חורבן יחסית קצר ואינטנסיבי. אתם יודעים מה הייתה טמפרטורת השריפה? כן, אנחנו יודעים שטמפרטורת השריפה הגיעה בחדרים מסוימים למעלה מ-700 מעלות, בחדר שבו הייתה העוצמה הכי גבוהה, בקומה השנייה מעל 600 מעלות, ובחלק מהחדרים רק ל-300-400 מעלות, שזה נחשב טמפרטורה יחסית נמוכה. במבנה 100 יכולנו לראות
אירוע החורבן התרחש באופן מאוד מאוד אינטנסיבי ומהיר. ראינו שחלקי הקומה השנייה בעצם קרסו ממש בזמן שהם בוערים. ראינו שבקומה השנייה השריפה הגיעה לטמפרטורות של מעל 600 מעלות, ובחלקים מסוימים בקומה התחתונה אפילו יותר מ-700 מעלות. זאת אומרת, הייתה שריפה מאוד מאוד אינטנסיבית. ראינו באמצעות תיארוך פחמן 14, שבעצם זמן החורבן הוא ממש מתאים לחורבן בית ראשון, כמו שאנחנו מכירים אותו גם מהתיאור המקראי, גם מהממצא הקרמי. אם אנחנו מנסים לחקור חורבן וחורבנות, אז עוד עיר מאוד מאוד גדולה וחשובה שחרבה היא חצור. וגם שם את חלק ממה שקורה שם, ובעצם שם רואים איזושהי תופעה שאולי בימים שאנחנו נמצאים בהם היום, היא אפילו הופכת להיות יותר אקטואלית, וזה מה קורה בימים שאחרי החורבן. החורבן היום שאחרי, מה מגלים בחצור? אז בחצור זה מקרה מאוד מעניין, בגלל שיש שם גם חורבן אינטנסיבי בטירוף, וזאת אומרת העיר כולה נשרפת, ממש המקדשים, הארמונות, עיר מפוארת מאוד, שפשוט כאילו ביום אחד נמחקת, ומה שקורה שם אומנם לא מיד אחרי החורבן, זאת אומרת יש שם איזשהו פער, אבל בשלב מסוים בתקופת הברזל חוזרים לאתר מתיישבים, חוזרים או מגיעים מתיישבים חדשים, זה לא לגמרי ברור, והם מוצאים את העיר החרבה הזאת, ובעצם יוצרים חיים חדשים שונים מאוד ממה שהיה שם לפני, מהעיר המונומנטלית שהייתה שם לפני, אבל השרידים, המבנים החדשים מתקופת הברזל, מאוד מאוד מתייחסים לחורבות. זאת אומרת, רואים שהם מכירים את האתר החרב, יש חלקים ממנו שממש נמנעים מהם, כאילו המקום הזה הפך להיות מקודש או טאבו או משהו כזה, ממש חלקים שהם לא בונים עליהם בכלל, חלקים אחרים הם כן בונים, אפילו משתמשים בקירות הקדומים, אז יש פה איזשהו יחס מאוד מאוד מורכב, שזה מעניין לחשוב מה זה אומר לנו על המתיישבים החדשים האלה, שמהם בעצם צומחת כנראה החברה הישראלית בהמשך, ממלכת ישראל, איך הם מכירים את עצמם לעומת השרידים הקדומים האלה.